ערב טוב. שמי מירון רפפורט, אני עיתונאי, ולפני שאנשים פה יציגו את עצמם, אני רוצה להגיד קודם כל שאני ניגש לעניין הזה, לעדויות של שוברים שתיקה, אני חושב קודם כל כעיתונאי, כי אני חושב ש-700 או 750 עדויות של חיילים הם משהו שהחברה הישראלית לא יכולה להתעלם ממנו מבחינת העובדות, מבחינת של העובדות של מה קורה שם מעבר להרי החושך של המחסומים, משהו שנראה שהוא כל כך קרוב אבל גם כל כך רחוק. אני חושב שזה חובה של החברה הישראלית קודם כל לשמוע את מה שקורה שם, אחר כך היא יכולה אולי להחליט כך והיא יכולה להחליט אחרת, אבל בלי מידע אני חושב שזה חברה נכה ולא שלמה, ולכן אני חושב שזאת החשיבות הראשונה קודם כל של העבודה הזאת. עכשיו אנחנו נעבור, פשוט כל אחד יציג את עצמו בקצרה, ואחר כך אנחנו נעבור לאיזה שיחה שבה נשמע גם עדויות וגם נדבר קצת על כל הפעילות הזאת. אני דור סנדק, מקיבוץ עמיעד במקור, גר בירושלים. שירתתי בין 2000 ל-2003 בגדוד 50 של הנחל. שלום, אני טל גלעדי, אני בן 23, אני מתל אביב. שירתי בגדוד נחשון של חטיבת כפיר מ-2005 ל-2008, והייתי בקווים בטול כרם בערך שנה ושמונה חודשים. שלום. אני עמית לוי, גר בירושלים. שירתתי בחיל הנדסה בין 2003 ל-2004 במסגרת מסלול ישיבות הסדר, בעיקר באזור רמאללה וחברון. שמי שחר צמח, אני בן 27, מקיבוץ בארי במקור, גר בבאר שבע. שירתתי בסיירת נחל ב-2004 עד 2007 כלוחם וכמפקד צוות. ערב טוב, שמי אבנר גבריהו, אני גדלתי ברחובות למשפחה מהציונות הדתית, מתגייסתי ב-2004 לעורב צנחנים, שירתי רוב השירות בעיקר באזור שכם וג'נין כסמל צוות של צלפים ותצפית. אהלן, ערב טוב, אני אסף פולק, אני מראשון, כרגע סטודנט בבאר שבע. אני שירתתי בגדוד שמשון בין 2002 ל-2005 בעזה. טוב, קודם כל מה שאתם לא תשמעו כאן, זה לא תשמעו את מופע האימים של צה"ל. לא זאת הכוונה, אני חושב שלא זאת הכוונה של העדויות ששוברים שתיקה עושים, וגם לא של האנשים כאן, וגם לא שלי. לא שלא נעשים בשטחים דברים קשים ולפעמים איומים ונוראים, אבל לא זאת המטרה כאן. הכוונה היא לנסות לספר איזשהו סיפור ולנסות להראות איך עובדת השיטה, איך עובדת מערכת השליטה בשטחים, אותה מערכת הכיבוש למעשה. זה סיפור של לצערנו, אני חושב החברה הישראלית לא כך רוצה לשמוע, אבל הסיפור כאן הוא לא סיפורי זוועות, לא זאת הכוונה. יש חריגים ויש אנשים שעושים דברים חריגים וצריך כמובן לטפל בהם, אבל לא זה לב העניין כאן. אני מבקש להתחיל מדור, בגלל שהוא בעצם הוותיק ביותר והתחיל את השירות שלו ב-2000. אם אתה יכול לחזור כאילו על ה... אתה משרת בקרמי צור, נכון? מה בדיוק קורה שם? מה הפעילות שלכם? מדובר בתקופה של תחילת חומת מגן למעשה, ושזה ממש אחרי הכניסה הראשונה לערים הפלסטיניות בדרך נחושה.
אותנו הביאו לשם, אנחנו היינו לראשונה בשטחים, חיילים די טריים חלקנו, ובאמת ישבנו בהתנחלות קרמי צור, שנמצאת איפשהו באמצע הדרך בין חברון לירושלים, עד ציר 60. והמטרה שלנו הייתה, המטרה המוגדרת הייתה לשמור על הציר נקי או מתואר מאנשים בשעות מסוימות בבוקר ואחרי צהריים, כדי שהמתיישבים יוכלו להגיע לרוב לירושלים, לעבודה, בית ספר וכדומה. לשם כך תפסנו לנו בתים בכפרים הסמוכים שהיו על הכביש, אל ערוב ובית עומר, ובכל בית כזה ישב צוות, וחוץ מזה היה את הבסיס בקרמי צור וגם בעיר חלחול. השאר ישבו בקרמי צור ויצאו פעולות מפעולות שונות, במיוחד בשעות המדוברות, כדי כאמור לשמור על צירים נקיים מתוארים מאדם. עכשיו חשוב להבין שבשני הכפרים ביחד חיים מעל 10,000 איש, שהתנועה ברכב גם ככה לא אפשרית בשבילם, והאפשרות היחידה שנותרה להם להגיע ממקום למקום היא ברגל. אז יש כאלה שיעדיפו טיול בטבע, ויותר קל ליד הכביש ללכת. ובשביל שהם לא יוכלו לעשות את זה, אנחנו פשוט היינו, אם זה בפטרול בג'יפ או פטרולים רגליים, היינו כל יום פשוט מסתובבים שם ויורים עליהם כדורי גומי וגז ובהתחלה, בלי שום קשר לאיום עלינו. לא היה עניין של... איך זה היה מתבצע? מה זאת אומרת יורים עליהם? מפקד המשימה, קצין או סמל או מנקף היה אומר, טוב, אני רואה שם מונית שפורקת אנשים, תראה עליהם. כך, פשוט כך. כן. אז יורים עליהם, אם זה גז או אם זה כדורי גומי, זה מה שהיינו עושים כל יום. עכשיו, הייתם נכנסים גם לתוך הכפר עצמו? כשאנחנו הגענו לשם, כל הדינמיקה הזאת הייתה, היה לפנינו קצת מילואימניקים שעשו, נראה לי שהם עשו את אותם דברים בצורה פחות קפדנית, ואנחנו בעצם נוצרה דינמיקה חדשה ככה של אימות בינינו לבינם, ומתוך כך איזושהי תגובה הייתה של זריקות אבנים מדי פעם, בעיקר על ידי ילדים. ואנחנו היינו רודפים אחריהם, בסופו של דבר נכנסים גם לתוך הכפרים. ומה עושים שם? בעצם האויב הממשי שלנו הפכו להיות הילדים זורקי האבנים, כי אין, בעצם אתה אמור לתאר כבישים, אבל אתה יודע, פתאום מישהו מגיב, אז צריך לעשות משהו בקשר לזה. האמצעים שלנו גם הפכו מהר מאוד להיות מכדורי גומי וגז, גם לאש חיה. כלומר, כבר לא היה זמן ולא היה כוח להתחיל כל פעם להחליף את המתאם הזה לכדורי גומי, אז אתה פשוט יורה. אתה לא יורה על אנשים, אבל אתה יורה על חלונות, דודי שמש, ליד הראש. בצורה כזאת נהרגו שניים, אגב. ופעם בכמה זמן היינו באמת מצליחים לתפוס איזה ילד כזה חוצפן. אתה עצמך, היה לך איזה סיפור עם ירי כדור גומי, אתה יכול לספר את זה ככה? כן, אני, בגלל שהיה מורכב לי על הנשק מעין כוונת כזאתי, מה שנקרא קלה, אז בהרבה מהמקרים, כשהיו אנשים במרחק של 50 או 100 מטר, אז אתה יותר יעיל לטווחים האלה, ואז הקצין היה מבקש שאני אבצע את הירי, ולמעט פעם אחת הייתי תמיד יורה ליד, כי זה באמת עדיין היה נראה לי קצת מוזר לראות על אנשים שככה בעצם הם רק יורדים מרכב, או באמת אפילו לא שמו לב שאנחנו שם בהרבה מהמקרים. ופעם אחת, אני לא זוכר מעמד מאחורי זה, אבל אני פשוט החלטתי לפגוע באדם ופגעתי לו ברגל. אין הרבה מה להגיד, אני חושב שהוא נפגע קשה, זה לא היה נראה נעים.
אתה יכול להבין מה הייתה, מה היה הרעיון מאחורי כל הפעילות שלכם? תראה, בזמנו אנחנו לא ממש חשבנו במקביל לפעילות הזאת. דבר ראשון, מה שאמרתי, המשימה הייתה לשמור על הצירים ריקים, להגן על התושבים היהודים שהיו שם. מעריך שמשהו כמו בין 100 ל-200 יהודים שחיו בהתנחלות. בו זמנית, כל הזמן סיפרו לנו כמה שהאזור הזה הוא מאוד מסוכן, כמה שיש הרבה פעילים, פעילי טרור באזור. כל הזמן אמרו לנו על איך שיש אדם עם חגורת נפץ בדרך אלינו וצריכים להיות ערניים, כלומר כל הזמן שמרו אותנו ככה על, אתה יודע, להיות על העצבים ולא להיות רגועים. וגם היינו עושים כמובן מחסומים, זה הכל, זה מחסומי פטע לפעמים, לפעמים היינו עושים מחסומים קבועים, כשהמטרה הייתה למעשה לא באמת ברורה, אלא פשוט לעכב, לעצור, לבדוק, אף פעם לא... העברנו שמות, עצרנו, לקחנו תעודות, הרבה פעמים שמרנו את התעודות, בהרבה מהמקרים סובבנו אנשים חזרה, אבל אף פעם ההנחיות לגבי זה לא היו, תראו, אנחנו מחפשים אנשים מסוימים, או... זה היה מעין שגרה כזאת, להכביד. שגרה להכביד. כן, כי אני פשוט באמת לא, אני לא זוכר שדובר על תשתית טרור כביכול שיש שם, או על איזה שהם אירועים חריגים שקרו בגזרה. וזה באמת הייתה לתת הרגשה של ביטחון לתושבים היהודים באזור, בשורה התחתונה.